ואת הדקה האחרונה אני רוצה להקריא שיר שהוא לא שלי, מתוך אנתולוגיה מחרוזת תפילה למען החטופים, בעריכת מקי חכם ואילן ברקוביץ'. זה שיר קצר של חן קפלן, והוא נקרא כשתהי חופשייה. כשתהי חופשייה, קשת תפציע מאופל הענן. כשתהי חופשייה, נרות השבת יזרחו בלבן. כשתהי חופשייה, כלניות יפרחו במשעולי הגן. כשתהי חופשייה, האב לא יעקוד את הקורבן. כשתהי חופשייה, עלה של זית יצמח מן הכבשן. כשתהי חופשייה, מן ההר יזהיב המקדש הישן. אז אני מאחלת שבקרוב 120 יהיו פה חופשיים, ואנחנו, גם הגופות זה חשוב למשפחות אני חושבת, ומאחלת לנו ימים טובים. תודה רבה רבה.